חכי, חכי, חכי. בואי, תביא לי. אני מצאתי דגל ישראל. כן, נכון. נכון זה רק הקצלי הוא דגל ישראל. לא, כמעט בכל אוטו יש דגל ישראל. בואי. יופי. דילגתי. נהדר. פיצקה. מה? זהו, אנחנו מסיימים את הגן. מחר. מה אמא? אמרתי שאנחנו מחר, זה היום האחרון שאת הולכת לגן. הנה, הגן. נכנסה.